חכמות נשים בנתה ותה, ואיוולת בידיה תהרסנו. הולך ביושרו ירא אדוני, ונלוז דרכיו בוזהו. בפי אוויל חוטר גאווה, ושפתי חכמים תשמורם. באין אלפים אבוס בר, ורב תבואות בכוח שור. עד אמונים לא יחזב, ויפיח כזבים עד שקר. ביקש לץ חוכמה ועין, ודעת לנבון נקל. לך מנגד לאיש כסיל, ובל ידעת שפתי דעת. חוכמת ערום הבין דרכו, ואיוולת כסילים מרמה. אבילים יליץ אשם, ובין ישרים רצון. לב יודע מרת נפשו, ובשמחתו לא יתערב זר. בית רשעים ישמד, ואוהל ישרים יפריח. יש דרך ישר לפני איש, ואחריתה דרכי מוות. גם בשחוק יכאב לב, ואחריתה שמחה תוגה. מדרכיו יסבע סוג לב, ומעליו איש טוב. פתי יאמין לכל דבר, וערום יבין לאשורו. חכם ירא ושר מרע, וכסיל מתעבר ובוטח. כצר אפיים יעשה איוולת, ואיש מזימות יסנה. נחלו פתאים איוולת, וערומים יכתירו דעת. שחו רעים לפני טובים, ורשעים על שערי צדיק. גם לרעהו יסנה רש, ואוהבי עשיר רבים. בז לרעהו חוטא, ומחונן ענבים אשריו. הלא יטעו חורשי רע, וחסד ואמת חורשי טוב. בכל עצב יהיה מותר, ודבר שפתיים אך למחסור. עטרת חכמים עושרם, איוולת כסילים איוולת. מציל נפשות עד אמת, ויפיח כזבים מרמה. ביראת אדוני מפתח עוז, ולבניו יהיה מחסה. יראת אדוני מקור חיים, לסור ממוקש מוות. ברוב עם הדרת מלך, ובאפס לאום מחיטת רזון. ערך אפיים רב תבונה, וקצר רוח מרים איוולת. חיי ושרים לב מרפא, ורקב עצמות קנאה. עושק דל חרף עושהו, ומכבדו חונן אביון. ברעתו ידחה רשע, וחוסה ומותו צדיק. בלב נבון תנוח חוכמה, ובקרב כסילים תיוודע. צדקה תרומם גוי, וחסד לאומים חטאת. רצון מלך לעבד משכיל, ועברתו תהיה מבישה.